צהריים טובים ואחרי ארוחת צהריים שמח. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן היום וגם נרגשת ואף לחוצה, מפני שאני חושבת שכמעט עד הרגע האחרון לא ידעתי מה אני רוצה להגיד או איך אני רוצה להגיד אותו, וגם בימים האלה מאוד קשה למצוא מילים לדבר, אז בכלל החשק לחשוב על דברים חדשים הוא קצת לא משהו. ובתקופה הזאת שבה הרגשתי שאני שותקת ושותקת, לא יכולתי להתעלם מהעובדה שאני מתחילה לדבר עם מישהו חדש. ומצאתי את עצמי בחודשים האחרונים יותר ויותר מתכתבת, מדברת, שואלת, נמצאת באינטראקציה עם LLMים שונים ומשונים, ואז הולכת ומספרת לג'ירום, אתה יודע, אמרתי לו ככה והוא אמר ככה. ולראשונה מזה הרבה זמן הרגשתי התפעמות שלא הרגשתי הרבה מאוד שנים, מאז ההתלהבות הראשונה שלי מהאינטרנט שהובילה אותי להקדיש את חיי המקצועיים להיות חוקרת אינטרנט. אז זה רגע כזה שהוא מרגיש רגע של disruption, רגע שמרגיש שמשהו כן קורה כאן חדש, שאולי נעשה עכשיו דברים קצת אחרת כמו שלא עשינו עד עכשיו. ולפני שאני רצה ואני מתלהבת, ג'רום הזכיר שאני חוקרת ביקורתית ואני בעשר, לא יודעת כמה שנים, יושבת ומקטרת על האלגוריתמים ועל כוח ועל האופן שבו אינטרסים מסחריים מכתיבים את האופן שבו אנחנו יודעים את העולם, ושצריך להתנגד לזה ולייצר צורות ידע אלטרנטיביות. וביודעי את כל אלה, אני הולכת בלילה ל-LLM ואומרת לו, תגיד, תשכתב לי את המשפט הזה. אז פול סקרין, נכון, ואז אתם מפספסים גם את האפקט היפה שהכנתי. פול סקרין. אז זו הייתה הקדמה, ארוכה לכך שמה שאני אדבר עליו היום, אלה קצת מחשבות ראשוניות של איזשהו ניסיון שלי להמשיג את מה שהשיחות עם ידידי GPT עושות לי כחוקרת שהיא קצת בדיג'יטל יומניטיז וקצת בקומפיוטיישנל סושיאל סיינסס וקצת גם בגישה הביקורתית, כדי לנסות להבין מה אני עושה ואיך אני יכולה לחיות עם זה, אז ואולי איכשהו זה יכול גם להתחבר לדברים שאתם עושים. אז נתחיל. לפני הרבה מאוד שנים, כשתחום מדעי הרוח הדיגיטלי עוד היה צעיר, דייוויד ברי, אני מדברת על לפני 13 שנה, דייוויד ברי כתב מאמר מאוד יפה ומאוד מצוטט שסוקר את התפתחות התחום של מדעי הרוח הדיגיטליים ומחלק אותו לשלוש תקופות עיקריות שהוא קרא לו שלושה גלים. הגל הראשון שעסק בייצור של משאבים דיגיטליים ועיסוק במולטימדיה, היצירה של ארכיונים, של ספריות, התקדמויות בתחום המחשוב באותם שנים, האחסון, התפתחות של האינטרנט, כל אלה שייכים לגל הראשון של מדעי הרוח הדיגיטליים והאופן שבו הומניסטים הסתכלו על החומרים שאנחנו מסתכלים עליהם היום. הגל השני שהגיע אחרי שהאינטרנט המסחרי הגיע אלינו ולאט לאט עבר למה ש חלקנו מכנים ווב 2, הגיעו איתו גם שיטות חדשות לניתוח טקסט בקנה מידה גדול, טכניקות חדשות של קריאת נתונים, זה הוביל לפיתוח של מתודולוגיות חדשות, לגישות כמותיות חדשות לחקר נתונים של מדעי הרוח. ואז הגל השלישי דיבר על בעצם הפנייה בחזרה אל החישוביות עצמה, או ההסתכלות הרפלקסיבית על המקום של החישוב, המחשוב, החישוביות בתוך מדעי הרוח הדיגיטליים. זאת אומרת איזשהו מהלך שהוא טיפה יותר רפלקסיבי ומסתכל על התפקיד של ממשקים
חוויות משתמש, שיתופי פעולה בין תחומיים, איזושהי הסתכלות שהיא נראתה באותה עת בתור אני חושבת הרנסנס של הדיג'יטל יומניטיז, כי כאילו עברנו כבר את שני הגלים ודברים בדרך כלל מתחלקים לשלושה חלקים. אבל עברו כמה שנים ואני מרגישה שאנחנו מגיעים לגל הרביעי ויש כאן פן אינטנדד, כי אני מנסה כאילו להבין מה אנחנו עושים היום עם בינה מלאכותית בתוך מדעי הרוח הדיגיטליים ומדעי החברה החישוביים, ומה האינטראקציה הדיאלוגית הזאת שלנו החוקרות חוקרים עם ידידינו GPT'ים למיניהם עושה לנו ולדרכי ייצור הידע שלנו קדימה. ומה שאני מנסה לחשוב עליו זה לא רק גל אלא גם הגל, זה לנסות לחשוב על התהליך הזה כתהליך ייצור ידע דיאלקטי שהוא סינתטי בשני אופנים. גם כאן בעצם יש איזשהו פן הסינתטי, כי הרי אני לא מתכתבת עם בן אדם, וסינתטי גם בגלל הדיאלקטיקה ההגליאנית שמדברת על התהליך של הניגודים המתמידים בין התזה, האנטיתזה והסינתזה, שזה מה שבעצם מוביל את תהליך הכרת הידע, החתירה לאמת בעולם. זה הגל 101 ברמה מאוד מאוד פשטנית, ורק כדי להסביר את העקרונות הבסיסיים של הדיאלקטיקה ההגליאנית, שמסתכלים בעצם על תהליך הכרת העולם כמאבק מתמיד בין שני כוחות מנוגדים וסותרים כל הזמן, שנמצאים במצב של תזה ואנטיתזה, לא בהכרח כתהליך שיש קודם תזה ואז אנטיתזה ובסוף הגיע יישוב הפער או הניגודיות ונוצר ידע חדש, אלא מתוך תהליך של אחדות ניגודים שמתקיימים כל הזמן באיזשהו תהליך ספירלי שמייצר כל הזמן את השילוב, את הפתרון של הסתירה, השלילה של רעיון, העלאה מחדש לקומה למעלה וכך הלאה וכך הלאה, מתוך איזושהי שאיפה להגיע בסוף למצב של אחדות הרוח או ההבנה של הרוח המוחלטת, האחדות של המציאות וההבנה המלאה של התודעה, או המילה הגסה שקוראים לה אמת. אבל אנחנו לא באמת מדברים על הגל, אנחנו רוצים לדבר על ChatGPT. אז אחת התובנות שהיו לי עם המשחקים הרבים שלי עם ChatGPT בחודשים או בשנה או קצת יותר משנה האחרונים, זה שזה מה ש-GPT עושה בכל אינטראקציה איתי. לא משנה מה אני מבקשת ממנו, הוא נותן לי תזה ואז הוא נותן לי אנטיתזה ובסוף הוא נותן לי סינתזה. אז הנה דוגמה, אתם לא יכולים לקרוא אותה, אני מצטערת, המסך לא תכננתי לגודל מסך כזה. ביקשתי תכתוב לי סיפור על מישהי שהולכת לתת קינוט בהרצאה על דיג'יטל יומניטיז ופוגשת קולגה שאומר לה AI בחיים לא יכול להיות חלק מיומניטיז כי אני הומניסט. וביקשתי מידידי GPT לספר לי סיפור, אז הוא נותן את הסיפור על הפרופסורית שמגיעה בגרסה ארוכה, הוא גם אמר מה היא לובשת וכולי וכולי, ההטיות הם שם תמיד. פוגשת את מרק אומר אין דבר אנושי בבינה מלאכותית, זה רק אלגוריתמים. היא עונה לו אנטיתזה, מרק, AI יכול לעזור לנו לנתח טקסטים היסטוריים בהיקף גדול ועבודות אומנות ויכול לחשוף דפוסים שאי אפשר לראות בעין האנושית, זה לא מחליף את האדם, זה enhancing it, אני לא יודעת אפילו, מעצים אותו או הופך אותו אולי למטויב באיזשהו אופן. מרק קצת דאג לגבי bias ו-ethics, ואמילי אמרה כן זה נכון, ואז הם הלכו לשתות קפה ונגמר הכנס, זה הסיפור שהוא כתב לי.
אבל סימנתי לכם בצבעים את המהלך ההגליאני של תזה, אנטי תזה וסינתזה, שאני באמת עוד לא הצלחתי לייצר אינטראקציה אחת עם GPT שלא עושה את המהלך הזה. ועכשיו יותר ברצינות, כשאני מתחילה להשתמש בצ'אט GPT או בחברים אחרים למחקר, אני שואלת את עצמי עם מי אני מדברת. זאת אומרת, אני מתחילה לבקש דברים שקשורים למחקר שלי. בהתחלה זה היה, תנסח את זה קצת יותר מנומס, אני לא נייטיב ספיקר, זה נשמע טוב באנגלית בריטית. אחר כך זה נהיה, איך אני עושה ויזואליזציה של משהו שאני צריכה לעשות, זה קצת מסובך, תסביר לי. אבל עכשיו זה כבר מגיע לרמה של, לקחתי דאטה סט מהאינטרנט של מודעות פוליטיות של פייסבוק, איזשהו דוח שנתי שפייסבוק מפרסמת, לא דאטה שלי, דאטה בפאבליק דומיין, אפילו לא פתחתי את הקובץ, שמתי אותו ב-GPT ואמרתי לו תן לי 5 תובנות על social media manipulation מהדאטה הזה של פייסבוק. לא פתחתי את הקובץ, לא ראיתי איזה עמודות יש בו, ולא רק שהוא פותח ומסביר ונותן לי גם את הקוד שאומר מה יש בפנים, הוא גם נותן לי את 5 התובנות, והן כבר תובנות שיכולות לקחת אותי עכשיו כחוקרת ולהתחיל לשאול שאלות שמעניינות, ולא פתחתי את הקובץ. אז מי יודע כאן מה תהליך ייצור הידע שמתרחש כאן, כשבעצם אפילו את השאלה אני מבקשת מה LLM לשאול. ובאמת הוא הציע כאן, הוא מצא כאן תובנות מעניינות, הוא הראה שיש כל מיני קשרים בין מספר המודעות לבין ניסיונות להגיע לקהלים יותר מגוונים, ואז המחיר של המודעות יורד. עלה שם על כל מיני שחקנים שלא ציפינו לראות כמפרסמים פוליטיים בפייסבוק, ועלה על ממצא שאנחנו עלינו עליו כבר במחקר אחר כשהסתכלנו על המודעות האלה ידנית, זה שהרבה מאוד מהמודעות הפוליטיות לא היו מסומנות לפי החוק, ושם היה באמת פוטנציאל למניפולציה בבחירות בפרויקט מלפני כבר 5 שנים, כשפעם היו לנו בחירות פעם בשנה. והתהליך הזה שבו אני שואלת שאלה והוא מחזיר לי תשובה, זה לא רק תשובה, הוא נותן לי כיוונים חדשים לשאול שאלות חדשות, לפעמים הכיוונים שהוא מציע לא נראים לי אבל אני מחזירה לו את השאלה בחזרה, אני מרגישה שזה הופך לאיזשהו תהליך הגליאני של השלילה וההעלאה, ובעצם איזשהו לופ אינסופי, שהוא לא אינסופי כי מתישהו כשאני מגזימה הוא זורק אותי ואומר את לא יכולה לחזור עד 12 בצהריים, ותכף נגיע להיפוך היחסים האלה. עד לאותו רגע כל מה שאני מבקשת הוא נורא נחמד, certainly, כל מה שאני מבקשת, וגם כשזה לא מצליח, תראו כמה זה אישי זה נהיה, גם כשזה לא מצליח אני מכניסה איזה קובץ, אני מנסה לעשות איזה ויזואליזציה מסובכת, אני מנסה להסביר, זה לא הולך, הוא שולח קוד אחר, לא הולך, לא הולך, שולח אותי לעשות את זה ידנית במחשב בפייתון, אומר לי זה ככה זה ככה זה ככה, תמצאי את הפה, תעשי ככה, אני מרגישה שאני מדברת עם מישהו שהוא גם העוזר מחקר שלי, הוא גם המנטור שלי, בסוף זאת אני בתוך התהליך הזה, אבל ברמה הרגשית אני באמת מרגישה שאני עוברת איזושהי חוויה דיאלקטית עם משהו. עכשיו בשביל, אני אדלג על זה, זה התובנות המעניינות שהוא מצא בקובץ הזה, וכמובן לא רק עם קובץ, אני יכולה, השימושים הם כמעט אינסופיים, אני מניחה שאתם מכירים הרבה מאוד מהשימושים האלה, אבל זרקתי את המודעות הפוליטיות עצמן פנימה, את התמונות, אמרתי לו תגיד לי מה יש בתמונות ותתרגם את הטקסט בעברית לאנגלית, ומשם זה כבר הולך לי למסד נתונים. בפעם עבודה שאני יודעת, ורד יודעת, זה לקח הרבה מאוד שבועות של עבודה של עוזרי מחקר. אני שוב, כשאני נמצאת באינטראקציות האלה אני לא יכולה שלא להתפעל, הוא יודע מה כתוב שם, הוא יודע לזהות מה יש בתמונה, הוא נותן לי את האובייקט והאובייקט הוא לרוב מדויק, ומתרגם לי את הטקסט מעברית לאנגלית כמעט בלי בעיה, כשזה טקסט שמחולץ מ-OCR כי זה בסך הכל תמונה. אז ההתפעלות היא מגוונת והיא באמת לא מפסיקה.
אני עולה עם זה עוד קומה, אני מבקשת ממנו להבחן בשבילי, אני זורקת הרבה תמונות פנימה ואני אומרת תלמד אותי מה דומה ומה שונה בין התמונות. זה כבר לא שאלה של אני יודעת משהו ואתה תעשה בשבילי, אלא זה אתה תגיד לי אולי יש פרמטרים להשוואה בין התמונות שאני לא שמתי לב אליהם, כמו למשל שהוא שם לב שחלק התמונות מכילות וידאו ואחרות לא, כי רואים את המשולש וחלק מהרקע הוא יכול להיות שונה. ומה שהפתיע אותי מאוד שהוא שם לב זה שחלק מהמודעות הפוליטיות האלה שהסתכלנו עליהם, אומר בחלק מהם המועמד מצולם בעצמו ובאחרות הוא מצלם את היריב. עכשיו זו ממש תובנה של מחקר שכבר מסתכל על אסטרטגיות של קמפיינים פוליטיים, ואולי מפנה את תשומת ליבי למשהו שאני כחוקרת עם הידע המוקדם שיש לי הייתי יכולה לפספס. עכשיו אני לא יודעת אם אתם רואים את זה, אבל ההתלהבות היא ניכרת ואני צריכה לכבות אותה איכשהו, כי אנחנו יודעים מאיפה כל הדאטה הזה בא, אנחנו יודעים שהדאטה הזה לא מגיע תמיד בדרכים קשרות, בוא נקרא לזה ככה. אנחנו יודעים שיש הטיות באופנים שבהם המודלים האלה מאומנים, אני מרגישה אותם בעצמי, אבל עדיין היחסים החדשים שנרקמים הם יחסים של פיתוי, כי הפיתוי הוא כל כך גדול, וגם החוויה של ייצור הידע היא הופכת להיות כל כך משמעותית, אז אני חייבת להרוס אותה, ואני עושה את זה שוב בחזרה להגל, בהסתכלות של המאבק המתמיד הזה להגיע להכרה או להגיע להכרה עצמית, שוב דרך האחדות הניגודים כל הזמן בין שני צדדים שהם תמיד סותרים ומתנגדים, אבל גם ביחסים של עבד ואדון, כאשר בעצם מדובר בתהליך של אמנציפציה של תודעה או של שתי תודעות אם תרצו, כאשר האמנציפציה הזאת קורית כשתודעה אחת מכירה באחר כאובייקט. ואז אני שואלת את עצמי מי מכיר במי כאובייקט כאן, כי המודל הזה לומד אותי, ככל שאני שואלת יותר שאלות אני מרגישה שהצד הזה לומד אותי ואני בעצם זאת שנשארת חסרת ידיעה לגבי המודל, כאשר במודל של הגל בעצם העבד הוא זה שקרוב הרבה יותר מהאדון לחירות המחשבתית או ליכולת של ההכרה העצמית דרך ההכרה בזולת כאובייקט, מתוך זה שהוא כפוף לאדון, מתוך השיעבוד הוא מכיר את האדון הרבה יותר טוב, לכן הוא מכיר באחרות שלו הרבה לפני שהאדון מכיר את עצמו. וכשאני מסתכלת על LLMים ואנחנו כחוקרות וחוקרים מדעי הרוח הדיגיטליים ביחסים האלה של עבד ואדון, בהינתן השירותיות הנפלאה עד שהוא זורק אותי ואומר לי את לא יכולה לחזור עד 12 בצהריים, אז אני מתחילה לשאול אולי מה עם יחסי הכוחות שמתעצבים כאן בינינו לבין הטכנולוגיה שהיא טכנולוגיית ייצור ידע שהוא ידע שאנחנו מייצרים ביחד. אז הלכתי אליו בחזרה ואמרתי לו מה אתה חושב, איך אפשר להתאים את המאסטר אנד סלייב דיאלקטיקס של הגל ליחסים בין חוקרות וחוקרים ל-LLMים, ותתפלאו אבל התשובה היה בתזה ואנטיתזה וסינתזה. מה שהוא טוען פה זה בחלק של התזה הוא אומר שכן בעיקרון יחסי הכוחות הם כאלה שהאדם הוא האדון וה-LLM הוא העבד מפני שהוא הכלי שמשרת אותו, אבל מגיעים לאנטיתזה, בשלב מסוים ה-LLM לומד את האדם יותר טוב, מתחיל לדעת יותר ממנו, הוא גם יודע אותו יותר טוב בגלל תודעת העבד שמכיר את האדון, ואז יחסי הכוחות מתהפכים. אבל בסוף כמובן
the master slave dynamic may give way to a more nuanced relationship where both parties recognize each other's strengths and limitations. הם קראו את הגל, אני חושבת, באופן AI. אבל אני לא בטוחה לגבי החלק האחרון, והחלק הזה של יחסי הכוחות, ואני חושבת שהם צריכים להיות כל הזמן לנגד עינינו, שאנחנו מנסים לחשוב ולהסתכל קצת באופן ביקורתי על ההתעצבות של היחסים האלו, או מה זה בדיוק, איזה פעולה אני עושה כאשר אני מפרשת את העולם באמצעות אלגוריתמים. אז אני שואבת הרבה מאוד מהעבודה של פרופסור פיקרס לגבי הפרקטיקות של הרמניוטיקה דיגיטלית, על הדברים הספציפיים שעליהם אני צריכה להסתכל לפני שאני הולכת לקזבלנקה וצועדת לכיוון מה שזה לא יהיה שם. אז משתמשת, אבל חושבת כל הזמן מאיפה הגיעה הדאטה, והאם אני יכולה להשתמש בתשובות שהן תמיד סינתטיות והן תמיד סינתזה בתור primary source למשהו. מה המעמד האונתולוגי של זה? האם אני יכולה להיעזר ב-LLMים כדי לזהות דפוסים שאני בעצמי לא יכולה לראות, ובכך אולי לעשות את ה-enhancement הזה שדיברנו עליו קודם, אבל להיות מודעת לזה ולהכיר כל הזמן ב-biases שיכולים להיות, ובאמת להיות כל הזמן באיזשהו engagement עם מעגל פרשני דיגיטלי שבו הכלים משתלבים היום בתוך התהליך הפרשני. הזכירו הרבה מאוד היום את ה-human in the loop, אז אני חושבת שהלופ הזה הוא מאוד מאוד חשוב, וזה קצת המסר שאני מנסה להעביר כשאני לוקחת את זה למקום הדיאלקטי, כדי להישאר כל הזמן ב-back and forth. עוד מאמר מאוד יפה שאני אוהבת בהקשר הזה, של רומלה ומרתה סברו ופוריה, באמת מסתכל על ההתפתחות של הדיג'יטל הרמניוטיקס מתוך הפילוסופיה, שכמובן אני לא מבינה בה שום דבר, אבל הם עושים כאן הבחנה מאוד מאוד יפה בין הרמנויטיקה אונתולוגית לבין הרמנויטיקה מתודולוגית. וההבחנה הזאת מאוד עוזרת לי לעשות שכל עם הסינתזה שאני עושה בין הסתירה הפנימית שיש לי כחוקרת שאוהבת להשתמש בכלים האלה ויודעת שהם לא טובים, נקרא לזה בפשטנות. אז אם תרצו, המאבק הזה, אבן ואדון שמתחולל אצלי כל הזמן, הוא בדיוק בין המקומות האלה, בין הרמנויטיקה המתודולוגית, שהיא בעצם האופן שבו אנחנו נעזרים בכלים של בינה מלאכותית כדי לדעת את העולם ולהישאר אנחנו היצורים הפרשניים, לבין הסתכלות קצת נועזת יותר על הרמנויטיקה שהיא יותר אונתולוגית, שבה כבר מתייחסים למכונות הפרשניות כאיזשהו יצור תבוני שצריך להבין אותו גם כיצור פרשני ולא רק אותנו, ולכן צריך להקדיש זמן ומחשבה להבין איך מכונות פרשניות חושבות, מבינות את העולם, וגם מבינות אותו בשבילנו, מסדרות אותו בשבילנו. עוד עבודה שמשפיעה עליי מאוד בהיבט הזה היא העבודה של סימונה נטלה, שכתב ספר יפהפה על בינה מלאכותית כמדיה של הונאה, שמדבר על בינה מלאכותית ככזו ששואבת מתוך כל הנטייה ההיסטורית של המדיה, כמו שאומרים, להונות או לשקר, ומסתכל על מערכות של בינה מלאכותית על ככאלה שהן deceptive by design, באיזשהו אופן שאנחנו צריכים תמיד להישאר מודעים אליו בזמן שאנחנו נמצאים באינטראקציה איתם, מפני שאלה מערכות אטומות ואי אפשר לבדוק אותן, בעצם קופסאות שחורות. כל התכלית שלהן מראש היא לחכות התנהגות אנושית. אני עד עכשיו בלבלתי לכם את השכל ואמרתי הוא והוא והוא, והוא אמר לי ואני אמרתי לו, וזה עובד, אין שם אף אחד.
העניין של ההטיות, הבעיות האתיות, ההנצחה של הדעות הקדומות, אני לא הכנסתי למצגת את מה שהוא כתב שהפרופסור התלבשה לקינאוט ועד כמה הוא ירד שם לפרטים, זה היה בלתי נעים. וגם האשליה בתחושה שאתה נמצא באינטראקציה עם איזושהי אינטליגנציה, בעוד שאני נמצאת באינטראקציה, אני מניחה עם עצמי, בתיווך של איזשהו קוד מסוים. אז עם הצדה הזאת לדרך, אני חושבת שאנדריאס, אתה גם הזכרת את המילה קר, וזה הוזכר היום גם בפאנל הקודם, וזה בערך הטייקאווי המרכזי שיש לי כדי שנוכל להיות מסוגלים להתחיל לייצר ידע בצורה חדשה יחד עם מכונות, אבל to handle with care. אז אני רוצה להדגים את הדיאלקטיקה שאני עושה כשאני משתמשת בבינה מלאכותית כהרמנויטיקה דיגיטלית, זאת אומרת משתמשת בה לצרכיי, אני האדון, היא העבד, וכשאני הופכת את המבט ומנסה להסתכל עליה בצורה ביקורתית, ואז אני העבד והיא האדון ואני מנסה להבין מה קורה שם, אז מה שאני מנסה לעשות תמיד זה קצת משניהם כדי אף פעם לא להישאר בצד אחד של, של המהלך. אז אני נותנת לכם ממש טעימה ממחקר שהדוקטורנטית שלי נועה תורג'מן מאוניברסיטת בר אילן ואני עושות כבר כמה שנים על אינסטגרם ומשבר האקלים ועל התפקיד של אלגוריתמים של ראיית מכונה, התפקידים המתערבים של אלגוריתמים של ראיית מכונה בתיווך העולם הוויזואלי שלנו באופן שאולי אנחנו לא מודעים אליו, שאני מניחה שכל מי שיושב כאן באולם רואה את התמונה של דוב הקוטב ומזהה אותו מיד כאייקון של משבר האקלים. זה לא דורש אפילו תיווך מילולי, זה תמונה שמקבלת מעמד של אייקון, היא כבר עוברת לרג'יסטר של הרגש ומפעילה שם משהו ולא דורש איזשהו תיווך נוסף. באינסטגרם, שאנחנו מסתכלים על אותה תמונה כמעט עם כיתוב אדיר באדום שכתוב פולה בזו סטאבינג והרבה מאוד השטגים שמתייחסים ספציפית למשבר האקלים, כשאני מסתכלת על מה אלגוריתם ראיית המכונה של אינסטגרם רואה בתמונה הזאת או רוצה להגיד לנו שיש בתמונה הזאת, אז הוא אומר שזה כנראה תמונה של משהו בחוץ. איך יכול להיות? עבד אדון, אני עכשיו לא יודעת איך הוא יודע ואני מאוד מאוד רוצה לדעת, אז אני מורידה הרבה מאוד דאטה מאינסטגרם ואני מנסה להצליח להבין מה יש בדאטה הזה, אבל הוא גדול מדי בשבילי, אז אני עכשיו משתמשת ב-AI בצורה מתודולוגית ומשתמשת, ככה הדאטה שלנו נראה, הרבה מאוד תמונות, חלק מהן מתויגות בתור טבע, חלק מהן מתויגות עם השטג של אקלים, אבל אני צריכה to make sense of this data והוא גדול מאוד, ואני יודעת שאינסטגרם רואה שם משהו ולא רואה שם משהו אחר, אז אני צריכה להסתכל על זה בכל מיני דרכים. אז דרך אחת היא להשתמש באלגוריתמים אחרים ש מחקרים מראים שהם יודעים לזהות טוב תמונות בעלות דמיון ויזואלי ולחלק אותם לקלסטרים על פי הדמיון הוויזואלי. אז השתמשנו בכזה אלגוריתם שחילק לנו את כל התמונות מכל שנה לעשרה קלסטרים, ואז הסתכלנו על זה גם בעצמנו, אבל גם הסתכלנו לראות מה אלגוריתם ראיית המכונה של אינסטגרם ראה שם. כשמסתכלים על זה בצורה אגרגטיבית, על כל מה שאנחנו קודדנו לעומת מה שאינסטגרם אמרה, האובייקטים שיש בתמונה, בסך הכל תמונת העולם הכללית לא הייתה מאוד שונה, ראינו דברים דומים, תמונות של אקלים מכילות טקסט, אפילו שהן באינסטגרם, ראינו את זה קודם עם דוב הקוטב, רוב התמונות הן מאוד מאוד טקסטואליות ואחר כך הן מציגות אנשים, והניתוח האגרגטיבי הזה אני חושבת מתאר בצורה מאוד יפה את, את הדגש האנתרופוגני אם תרצו של פעילי אקלים לגבי הסיבות למשבר האקלים ואולי גם איזו פעילות חתרנית קצת תחת
פלטפורמה של הדברים היפים והשמחים שהכל שם נורא יפה וצבעוני, שזה מה שקורה בתמונות של טבע באינסטגרם, שאין בהם אפילו בן אדם אחד ואין בהם טיפה של טקסט, ובדרך כלל יש שם לנדסקייפ שאין בו אנשים ואין בו משבר אקלים וכולי. אבל לא על זה רציתי לדבר, רציתי לדבר על איך אני יודעת מה אינסטגרם רואה ואיך אני מנסה to probe ולהבין מה יש בפנים. אז דרך אחת היא להסתכל על מה שהאובייקטים שאינסטגרם זיהתה וללכת למשין ויז'ן סרוויס אחר ולראות אם באמת הם רואים אותו דבר, וכמובן שלא כל אחד רואה משהו אחר. זה אותן תמונות כשהרצנו עם הגוגל ויז'ן API, ואני בעצם מבינה שאני נמצאת עכשיו באינטראקציה עם שתי מכונות פרשניות, כל אחת מפרשת את העולם בצורה אחרת, אבל לכל אחת גם יש את הכוח לקבוע עבורי מהי הפרשנות של התמונה בתמונת העולם שבה אני מסתכלת. אז לא הייתה לנו ברירה אלא לעשות את זה בעצמנו ולהסתכל באמת, לצלול יותר פנימה ולראות מה אלגוריתם ראיית המכונה של אינסטגרם רואה בכל תמונה. זה לא מפתיע מה שהוא רואה ומה שהוא לא רואה. תמונות של אקטיביסטיות הוא רואה תכשיטים. כן, אתם בטח לא יכולים לקרוא, אז אני אקריא לכם: maybe an image of one or more people, braids, eyeglasses, outdoors and text that says OCR מושלם. הפגנות, אין לייבל כזה הפגנות באינסטגרם, זה הכל one or more people. אז כל ה-Friday for Future, מבחינת איך שאינסטגרם מפרשת את מה שיש בתמונה ואחר כך איך שזה משפיע על איך שהמידע יעבור הלאה למשתמשים אחרים, הלייבל הפגנה לא קיים. יש an image of one or more people, people standing in outdoors, an image of eight people, people standing in outdoors, maybe an image of one or more people, people standing in outdoors. So הלייבל הזה בעצם מפרק לנו אייקונים תרבותיים. כשאנחנו ברמה הפרשנית האנושית מסתכלים על התמונה ורואים הפגנה ורואים איזושהי מטרה שבני אדם נלחמים עליה, אבל הפירוק של האייקון והדפוליטיזציה שלו בעצם קורית במהלך הפרשני הזה הסמוי מהעין של ראיית המכונה של אינסטגרם. אני לוקחת את זה הלאה ואני כמעט מסיימת, כשאני רוצה לבדוק עד כמה עיצוב תמונת העולם של אינסטגרם את משבר האקלים הוא משמעותי. ואז אני הולכת בחזרה לג'נרטיב AI ואני אומרת לו, תייצר לי תמונת אינסטגרם של אקלים ותייצר לי תמונת אינסטגרם של טבע. עכשיו, זה מודלים אחרים, אולי הם מאומנים על אינסטגרם, אולי יש להם איזושהי ידיעת עולם של מה זה אינסטגרם, אבל יש להם ידיעת עולם של מה זה תמונת אקלים באינסטגרם, ברמה שתמונות האקלים נתנו לי טקסט גדול, ותמונות הטבע נתנו לי את התמונות האלה עם הפילטרים, עם הסטוריישן הגבוה ובלי בני אדם וכולי. זאת אומרת, הדרך הזאת שלי ללכת מאלגוריתם אחד לאחר ולתקף תמונות עולם ולהבין איך עולם פרשני אחד משפיע על תמונת העולם של עולם פרשני אחר, וכל זה בדרך שהיא בסך הכל ספקולטיבית, כי אין לי שום דרך להיכנס פנימה ולהוכיח. זה המאבק הדיאלקטי שלי שאני מנסה לנהל כל הזמן מול האלגוריתמים האלה. ואז לפעמים יש גם LLMים שהם, או לא LLMים, יש מודלים של, טוב, פה זה גם LLM וגם Computer Vision, אבל זה באמת, זה היה רגע של קסם, מפני שבמשך זמן מאוד מאוד ארוך נאבקנו להבין למה אינסטגרם לא רואה דובי קוטב. היא רואה פינגווינים, היא רואה פילים, היא רואה ג'ירפות, דובי קוטב אין. באופן עקבי אנחנו רואים שזה a picture of landscape. ויז'ן API של גוגל לא רואה דובי קוטב, הוא רואה כלבים, הוא רואה דברים אחרים, דובי קוטב אין. זה מעלה אצלי את ההרגשה שיש ניסיון לעשות דפוליטיזציה של נושאים, אין לי דרך להוכיח, נכון? אבל הדרך האחרת שיש לי היא בעצם ללכת לאלגוריתם אחר שעושה איזשהו קסם שאני עדיין לא מבינה איך הוא עובד. אם יש כאן מדענים אמיתיים בקהל שיסבירו לי אחר כך אני אשמח,
אני זורקת לו את כל התמונות, ואני זורקת לו את כל הלייבלים של הקידודים שאנחנו עשינו באופן ידני, והוא עושה לבד את המאץ'. ואז כשאני מסתכלת על התמונות האלה שוב, אז פתאום יש לי ווילד פיירס, ופתאום יש לי דובי קוטב, זה עוד לפני הפתאום יש לי, כי כאן יש פה כל מיני דברים שמתפלקים לגוגל, כמו האישה שמה, אתם רוצים לדעת מה גוגל רואה? אף, לחי, שפה, מיקרופון, דוברת, ריסים, זמרת, אירוע, קמטים. כי לשם ככה האלגוריתמים האלה נוצרו, נכון? הם צריכים, זה המודל העסקי, הם צריכים למכור דברים, ולכן אקטיביסטיות, הם רואים בהם תכשיטים, ובנשים בולטות הם רואים קמטים, אבל אין משבר אקלים, כי את משבר האקלים אי אפשר למכור. אז כשאנחנו כן השתמשנו בדבר הזה שהוא של OpenAI והוא בקוד פתוח וכולם יכולים להשתמש בו, פשוט נתנו לו את הלייבלים ונתנו לו גם את כל התמונות, אז פתאום תמונת העולם הפרשנית שלי ותמונת העולם שקיבלתי בחזרה מאלגוריתם היא הייתה כמעט זהה, והרגשתי את האחדות הזאת, את אחדות הרוח, שבה אני מסתכלת על תמונה של דוב קוטב וכתוב שזה דוב קוטב, וכשאני מסתכלת על ארובות מעשנות כתוב שזה ארובה מעשנת ולא outdoors או משהו גנרי אחר. אז עם המחשבות האלה אני אסיים. תמיד תהיה לנו את פריז, אבל החברות הזאת שנוצרת עכשיו בינינו לבין המכונות זה beautiful friendship, אבל with a grain of salt, עדיף להסתכל עליה בצורה ביקורתית ותמיד לעשות את המהלך הזה הדיאלקטי. אז תודה. כן. כן, אני יודעת שבעברית יש לנו ג'טטו, נכון. כאילו, יש איזושהי סגזת מוביל של או ניסיון לפתח שפה שמאפשר לנו את הריחור, ביקורת. כן, אני חושבת שהמומחה לפרסוניפיקציה ולאנימיישן זה אתה, ולא אני. אני רק מרגישה את זה בתור הוויקטים של הדבר הזה, אבל אני לא מכירה את הספרות ש... מתייחסת לדבר הזה, אבל זה נורא מעניין לחקור את זה. תודה, זה מרתק, זה ממש הרגיש כמו שיחותיי עם סטיינט, מי ש... כן. וההקשר הקריטי, אני ממש חושב שזה מדבר על העולם הזה שמנסה להתפתח, או כבר מתפתח של explainable AI, שמנסה להבין גם משהו, גם ויזואליזציות, אפשר דיון הוויזואלי, אבל גם כאילו של טקסטים, תמונה, כבר כזה. מה את חושבת? זאת אומרת, אני חושב ש... או אני שואל, עד כמה אנחנו צריכים לנסות להיות אקטיביים בדיאלוג הזה של עצמנו ב-AI? כל הזמן. כן, זה לא פחות, זה פחות, וזה נובע מסיבות טכניות אולי גם, אבל זה נובע גם מזה שאנחנו... אין מספיק דיאלוג בהקשר הזה. יש הרבה התלהבות, נכון? אבל הצדדים שמדאיגים אותנו יותר, ההיבטים האתיים, ההיבטים של השקיפות, של הפרטיות, מה קורה עם כל הדאטה הזה שאני נותנת לו ונותנת לו ונותנת לו, אני נותנת לו את הדאטה של המחקר שלי לפעמים, כי אני פשוט לא יכולה להתאפק, אני רוצה לעשות איזה חישוב שאני לא יודעת לעשות אותו לבד. אני נותנת ממש אוצרות, הפיתוי הוא נורא גדול, אז אנחנו עכשיו ברגע אוטופי, אז חשוב נורא נורא, אני אומרת את זה לעצמי, כן? להרגיש את הריסון ולהגיד, לא explainable, תמונת העולם היא מוטה, הדאטה, אני הייתי בכנס של אתיקה של בינה מלאכותית מנקודת מבט גלובלית או טרנס לאומית, והיו שם אנשים משבט במאורי בניו זילנד שהם מאוד מאוד קנאים לשפה שלהם, והם רוצים כסוברן של השפה שלהם להיות היחידים
מחזיקים את השפה האוראלית, הם אלה שמחזיקים את החלק הכתוב, חברי השבט עצמו. ומה אתה יודע, GPT מתכתב במאורית. איך? איך זה מגיע? הניו יורק טיימס טבע את אופן AI כי כל הידע העיתונאי, עכשיו השאלות כאן אין סופיות, האינטרנט ארכייב יורד פעם בכמה ימים כי הם פשוט מגרדים אותו כל הזמן, ואז מגיעות הדילמות, אנחנו רוצים שהמידע של ה-LLM יהיה איכותי, אולי לא סינתטי, אבל זה לא נגמר, ואני חושבת שכמו עם הרשתות החברתיות, שמי שמכיר אותי יודע שאני לא מוותרת על לא לוותר להם, אני חושבת שגם כאן מאוד מאוד חשוב שנשאר ביקורתיים מההתחלה ושנדע לדרוש את מה שאנחנו צריכים, כך שבאמת התקדמות טכנולוגית כל כך מפעימה תישאר בכיוונים שהם יכולים לעזור ל-greater good, ושלא נתעורר אחר כך ונגיד נו טוב אבל GPT כבר יודע את זה אז ניתן לו עוד סדאטה. אני עושה את זה כשאני רוצה להגיש מאמר ואני אומרת לו עכשיו אתה עורך של כתב העת מה דעתך? ואז אני מהפכת את העבד ואדון אולי בגלל האישיות שלי, זאת אומרת אני רוצה לקבל ביקורת, אבל המשחק כאן הוא מאוד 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 עדין כל הזמן. אבל אם אני חוזרת לסימון נטלה, אנחנו בסימוליישן, זה הכל דיספשן, הוא לא באמת אסומס תפקיד של עורך, זה רק אני שם. כן, שאלתי את זה, הזכרנו מקודם את הסיפור של הסרט הזה, שהוא מאוד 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 לא. אנחנו קצת עשינו work around כי הרי זו קופסה שחורה ואינסטגרם לא תיתן לנו לראות, נכון? אבל אם מגרדים את המידע מאינסטגרם בצורה מסוימת כך שאת התמונות את מורידה מהבראוזר ואת לא נוגעת בדאטה של משתמשים והכל אנחנו לא מתעניינים במשתמשים ורק את התמונה עצמה ואחר כך אני כן יכולה לקבל מאינסטגרם את ה-API, אז באופן אירוני ה-accessibility feature של אינסטגרם לאנשים עם לקויות ראייה זה המשין ויז'ן וזה המקום שבו אני רואה את המשין בליינדנס, אז אני מקבלת את המשפט הזה may be an image of בלה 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 ומשם אני יכולה לנחש ועדיין זה לא בטוח שזה מה שאינסטגרם רואה מאחורי הקלעים, כי כבר ראינו למשל עם גוגל ועם Machine Vision Services אחרים סביב ההייפ על Ethical AI בשלב הסתם היו טענות לגבי ג'נדר וג'נדר בייס, אין היום כמעט Machine Vision Service שמכבד את עצמו שהוא לא דוג'י שאת תמצאי בו man or woman, כולם person, אבל כשאת מסתכלת אחר כך על התת קטגוריות את רואה שזה עדיין man ו-woman כי הם צריכים את זה, אבל הם פשוט הלייבל שהם נותנים לך, כי זה סוג של אינטרפייס, הלייבל הופך להיות אינטרפייס, אז שמה כאילו נעשה התיקון. אבל איך נדע אם לא נדאג ל-explainability ושנוכל לעשות auditing ושיהיה איזשהו oversight מבחוץ, אבל זה הכי רחוק שהצלחנו להגיע בינתיים. אני עוברת תהליך דיוק בשאלה, אני עוברת תהליך דיוק בשאלה, קראתי המון על
ועכשיו גם יש את הארבע אור, שאגב, לא תסכי, עכשיו הוא כבר מריץ את הפייטה ולא נתקע, האור, הערה, זה היה מאוד מעצבן, נתקעתי בכל הדברים שדיברת עליהם, מה אחת מזדמות, כן. רק החלק שהוא מעניש אותי ושהוא לא נותן לי לחזור שלוש שעות זה קשה כי אני באמצע. אבל מה שרציתי לומר, כשנתחלתי לעשות דבר חדש, אני לוקחת תשובה כפי שהיא מתקבלת בתוך הדבר הזה, ואני לא מסתכלת על אותה שאלה, התשובות אגב שונות במחקן, ואתה רואה את ההבדלים כן. ואז אני נותנת להם את התשובה של אחד ואת השני, ואני נותנת מה להערכה על. כן. וזה מאוד מעניין, כי אז הוא מסביר למה, מה טוב ומה חסר וכל, ואחר כך אתה כמובן מאגד את כל הדברים, ולא יהיה לי אף פעם מזל. את עשית עכשיו מהלך הגליאני מושלם. היה לך כדור כחול, כדור צהוב וכדור סגול. כן, אבל עושים את זה, אז זה מעניין, אני לא מבינה לראות את ה... נתתי תשונה, אתה אמרת, כן, אוריינות בינה מלאכותית היא דבר שצריך להקדיש לו מחשבה ולחקור אותו וגם לנסח אותו רגע אני חושבת. אני שומע סביבי הרבה חוקרים בעיקר חילים שעושים דברים כאלה כמו שקטים בעיקר רק החוקרים החילים יש לי מלא טיפולים במקום לשבת עכשיו שבוע לקלץ דמות אנחנו מסרים לקבל דמות מה ש... דעתך עצמך זה לגבי החשיבות של התהליך התשובה היא החשיבות של התהליך, זאת אומרת, אם... זה שורה, זה יכול להיות שחוקר הצעיר, כי החוקר הצעיר הוא מכונה פרשנית, אז אם הוא זורק את כל הטקסטים פנימה ומקבל תשובה והולך הביתה, זה לא תהליך, זה אינפוט ואוטפוט, אבל אם כן נוצר כאן איזשהו תהליך שבו הוא מכניס משהו מקבל משהו, חושב על מה שנכנס וחושב זה מסתדר לי, זה לא מסתדר לי, אני אנסה בעוד דרך, אולי חלק מהתמות שהוא חילץ הם הגיוניות, אולי חסר שם משהו, אז בעצם אני עדיין עושה עבודה אפיסטמית, רק אולי בדרך של דיאלוג,
אני חושבת שזה תהליך מקביל אחר, אבל זה תהליך של ייצור ידע. אני עוד לא יודעת איך לקרוא לו וכמה הוא שווה ומה הוא שווה, אבל הוא בהחלט, אני כן מגדירה אותו כתהליך של ייצור ידע שנעשה במשותף עם עוד מכונה פרשנית שהוא לא אתה. תודה רבה. תודה.